טוב. אתם מאזינים להמהדורה המרכזית עם בני רבינוביץ'. עזרנו, ואתמול התפרסמו הנתונים של לשכת עורכי הדין על המבחן האחרון שהיה להסמכת עורכי הדין החדשים, והנתונים היו, סליחה על הביטוי, עמוק עמוק באדמה. רק 32% כלל הנבחנים עברו בהצלחה את הבחינה. המצב לא כל כך פשוט, ולא מזמן התנהל מאבק בבגץ כדי לפסול שאלות קשות, ומי שייצג את המתמחים היה עורך הדין אילן בומבך. ערב טוב אילן. שלום, ערב טוב בני, מה שלומך? ברוך השם, מצוין. תגיד לי, אתה רוצה להשאיר את, עם כל הכבוד, באמת אנשים יושבים ולומדים ומתאמצים, השאלה היא באמת מה שלשכת עורכי הדין ומה שאנחנו רואים בהודעה הרשמית של הוועדה שבחנה ושל הלשכה אומרת שהמצב הוא באמת לא טוב. כן, קודם כל, הוועדה עצמה אומרת שהנתונים הם מטרידים, מטרידים מאוד, אבל הם מטרידים במובן הזה שמה שמחליטה לעשות הוועדה על אתר זה ישר להתערב ב-11 שאלות, 6 שאלות פוסלים לגמרי, ו-5 שאלות נוספות אומרים שצריך לתת מפיח נוסף, כלומר תשובה נוספת אחת. זאת אומרת, מה זה אומר? שעוד לפני שמפרסמים, מתפרסמות התוצאות, הם נותנים מה שנקרא נרמול או פקטור. הם אומרים, התוצאות האלה לא מתקבלות על הדעת, זה לא הגיוני, יש פה כשל, הן בניסוח של השאלות, את זה אני אומר, שכתוצאה מזה הם מחליטים לבוא ולהתערב בשאלות. מה כן, זה אבל, אומר? אבל אילן, הם אומרים פה עוד דבר. נוכח העובדה כי שיעור התשובות הנכונות גם על חלק מהשאלות שסווגו כקלות, ואפילו נכון. כקלות מאוד לא היה גבוה. בוא, אם אפשר להתעלם. נכון, סופגו על ידי מי כקלות. קודם כל, אני לא יודע, לא ראינו עוד את הפתרון המלא והנמונומק של, של הלשכה. אבל גם כשזה יגיע בעזרת השם, אני יכול להגיד לך שכששאלות בעיני הוועדה הבוחנת נראו קלות, בעיני בתי המשפט לא נראו כאלה. ועובדה שבסיבוב האחרון, אני הצגתי, כמו שאמרת, גם בבית המשפט המחוזי, ואחרי זה בעליון, ובתי המשפט התערבו ופסלו לא פחות מ-5 שאלות, בנוסף לשאלה נוספת שהוועדה... מותר למשות לך, 5 שאלות מתוך כמה שדרשת לפסול? סך הכל בבחינה היו 85 שאלות. כן. 6 שאלות מתוכן שנפסלו... לא, אבל כמה דרשת לפסול? כמה דרשת? אני לא דרשתי הרבה יותר, אני לא ערערתי על הרבה מאוד שאלות, אני ערערתי על השאלות שחשבתי שיש להם סיכוי להיפסל. אוקיי, ואחרי שהשאלות האלו, ואחרי אילן, אחרי שהשאלות האלו נפסלו, כמה נבחנים זה בעצם נתן להם לעבור את ההסמכה בשורה התחתונה? למעלה מ-150 מתמחים שבהתחלה נקבע שהם נכשלו, עברו בחסות בית המשפט. זה נראה לך תקין? מתוך כמה? מתוך כמה שנכשלו? מתוך כמה שנכשלו? כן. אני לא יודע מספרים מדויקים, אבל בהחלט זה שיעור ניכר. אני הצגתי 300 אנשים, 150 עברו את הבחינה על פי קביעת בית משפט. אני לא חושב שזה תעודת כבוד לאף אחד, ודאי לא לשכת עורכי הדין. אם אנחנו רואים למשל במבחן האחרון, לבחינה ניגשו כמעט 3,000 מתמחים ומתמחות, אז אנחנו לא מדברים על סדרי גודל גדולים, שבעצם פסילת שאלות כאלו ואחרות יכולים להועיל בכמות מטורפת. למה? מסתבר שהרבה מאוד נבחנים קיבלו ציונים כמו בין 60-64. ציון עובר זה 65. זאת אומרת שכל נקודה או גורמת למעברים של הרבה מאוד אנשים. אוקיי, עכשיו בוא ניגש באמת לנושא עצמו. האם אתה לא חושב, כעורך דין ותיק, מנוסה, שהגענו לאינפלציה של עורכי דין, והרמה היא באמת לא גבוהה, ואולי באה לשכת עורכי הדין ואומרת, רגע, רגע, אנחנו לא יכולים להפוך את שוק עורכי הדין לשוק, סליחה על הביטוי, סנדלרים, שכמו שהיא אומרת פה, לשכת עורכי הדין, שרמת הלימודים, רמה אקדמית נאותה, לצערנו תופעת היא הקפדה על רמת אקדמית נאותה בחלק מהמוסדות האקדמיים, אינה פוסקת. לא, כן, זה אומר לשכת עורכי הדין.
ואומרת לשכת עורכי הדין. טוב, אז אני אגיד לך ככה. קודם כל, בוא נסגור מושכלות ראשונים. מה המטרה של הבחינה הזאת? אומר בית המשפט העליון, ממש לפני חודש, בפסק הדין שניתן בעירור שהצגנו שם, אומר, מה המטרה של הבחינה? המטרה היא לבדוק שלנבחנים יש כישורים בסיסיים להיות עורכי דין. להיות עורכי דין רציניים, הכל בסדר. אבל אל תשאל אותם על שאלות איזוטריות, אל תשאל אותם על תקנות שאף אחד לא משתמש בהן, שאל אותם בליבת המקצוע, וזה לא מה שקרה כאן. לכן, הבחינות האלה לא רלוונטיות. עכשיו, ההצפה זה בעיה אחרת. אבל אני רוצה, ברשותך אילן, למה לא באמת בסוף השנה הראשונה, לעשות איזשהו מה שנקרא מבחן אמצע, כדי לדעת מי שייך, מי לא שייך, ושלא ישקיע ים של כסף. בני, אתה צודק, אני איתך, אני חושב שההגינות מחייבת את זה. אי אפשר לבוא לגרום לנבחנים להיפרד מסכומי כסף אדירים, לבוא ולהשקיע את כל חלבם ודמם בלימודים האלה, ובסופו של דבר להגיד להם, חבר'ה, עבדנו עליכם, אתם לא תהיו עורכי דין, כי הבחינה תהיה בלתי אפשרי. אז אנחנו נראה, גם עכשיו נראה שוב עתירה למחוזי ולבית המשפט העליון, או שהפעם... תראה, אני מניח שכן, כבר פנו אליי מתמחים ואני כבר מטפל בחלק של העררים על ניסוח השאלות ועל כל מיני עניינים אחרים, אבל אני מקווה שהוועדה הבוחנת באמת תבוא ותעשה מקצה שיפורים מתאים כדי שתייתר פה עתירות. אוקיי, אני מאוד מודה לך, עורך הדין אילן בומבך, ערב טוב. תודה לך, בני, ערב טוב, כל טוב.